אנחנו התכנסנו פה הבוקר מוקדם להיכנס לתוך המגזר החרדי ולאכוף בעצם את צו הבריאות. יש חלק בתוך המגזר שפחות נשמע להנחיות, פחות מבצע אותם, פחות מקיים אותם, ובעצם כך הוא גורם למגפה להתפשט, ולכן אנחנו באנו בכוחות גדולים מאוד היום כדי להיכנס ולהתחיל לתת פעילות בתוך המגזר החרדי. המטרה העיקרית בבוקר הזה זה לאכוף את הבתי כנסת והשטיבחים שכן נפתחים. שיהיה לכולם בהצלחה. אני אעשה את האזור הזה, כי עשה את זה נפט, אתה עושה כמו השערים, זה לא פשוט. אני מזהיר אותך, בסדר? אז הרע, פעם אחרונה. אין לצאת שלא לצורך, להסתובב, לטייל. אתה כרגע הפרת את ההנחיות של משרד הבריאות, צו בריאות העם. אתה נמצאת כרגע שאתה לא באזור של הבית שלך. קבל דוח של 500 שקל על זה שיצאת 100 מטר מחוץ לבית. רוצח! נאצים! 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 למה ברחת? למה אתה בורח? אתה מקבל כרגע דוח של 5,000 שקלים על כך שהתקהלתם יותר מ10 אנשים בתוך בית הכנסת בניגוד לצו בריאות העם. אתם התפללתם מעל 20 אנשים בתוך בית הכנסת, ועל כן אתה מקבל כרגע דוח של 5,000 שקלים.